היי חברים, היום נכין יונת שלום לקישוט הסוכה. סוכות זה אחד מהחגים האהובים ביותר על הילדים, והזדמנות נפלאה להכין איתם יצירה ביחד, שהם יוכלו גם לקשט את הסוכה. אז מה אנחנו צריכים? בריסטול, צבעוני, איזה צבע שאתם רוצים לבחירתכם, ונייר אחד לבן רגיל, שאיתו אנחנו נכין מניפה. אני מצרפת לכם בתחתית, את היונת שלום, אתם יכולים להדפיס, יכולים גם לצייר יונה משלכם. אז אנחנו גוזרים את היונה, מכינים שבלונה, ואת השבלונה נותנים לילדים להעתיק. נעתיק את היונה, נגזור אותה. אחרי שגזרנו את היונה, אנחנו נדביק בעזרת דבק סטיק עין. זזה וניתן לילדים לקשט את היונה. אחרי שהיונה שלנו מקושטת, אנחנו ניתן לילד לצבוע דף לבן חלק. אנחנו נקפל אותו בצורת מניפה לצד אחד ולצד שני, נקפל לחצי. אלו יהיו הכנפיים של הציפור שלנו. אנחנו נעשה בעזרת מספריים, נעשה פה חריץ קטן, ואת המניפה אנחנו נשחיל בחריץ, נהדק את שתי הכנפיים בצורה כזאת, ואלו יהיו הכנפיים של הציפור. פה נשים מקלה, והנה לנו יונת שלום לסוכה.